שלום, אני תומר, בן 57 מחוף הכרמל. השרים שטייניץ ואלקין, כמו אחרוני הטוקבקיסטים, העזו לקרוא לי ולחברים שלי שנאבקים למען הבריאות, הביטחון של אזרחי ישראל, לנו הם העזו לקרוא הזויים ושרלטנים. שטייניץ, למי קראת הזויים? אלקין, למי קראת בורים? אנחנו מאות אלפי אזרחים ואזרחיות שאוהבים את המדינה הזאת, מהשמאל, מהימין, דתיים וחילוניים, יהודים וערבים, נוער ומבוגרים, מצפון ומדרום, הורים, מהנדסים, מדענים, רופאים, אנשי חינוך ורבנים. אנחנו אזרחים ואזרחיות שמסתכלים בתדמה כיצד אתם מפקירים כבר שנים על שנים את תושבי מפרץ חיפה ועוטף בזן למחלות קשות ולמוות. אנחנו שבלב כבד רואים איך אתם מפקירים גם את תושבי אשדוד ואשקלון לתעשיות הפטרוכימיות שמביאה אותם לראש הסטטיסטיקה של הסרטן בארץ. אנחנו שפועלים בהתנדבות מלאה יומם וליל כדי למנוע אסון ביטחוני, אסון בריאותי ואקולוגי. אנחנו הזויים. אלקין, למי אתה מעז לקרוא שרלטנים? אתה מתעלם מדוח בין 540 עמודים של מבקר המדינה על מחדלים של המשרד שלך, ואנחנו שרלטנים. שטייניץ ואלקין, אתם מקדמים בכל הכוח את תעשיות הגז והנפט בזמן שהעולם בוער, ואנחנו הזויים. שטייניץ, אתה מעז לקרוא לנו קאט כי אנחנו לא מאמינים לתעמולה שלך יותר? כי אנחנו חושפים לציבור את האמת ואת המחדלים שלכם? זה מפחיד אותך, שטייניץ? אז אנחנו קאט? אתה שמדקלם בעיניים עצומות את דף המסרים של בעלי הממון, אתה קורא לנו קאט? הפוך, שטייניץ, הפוך! אתם הזויים, אתם הגרועים, ואנחנו הולכים להפסיק את זה. אנחנו נמשיך להילחם על המדינה שלנו עד שננצח, ולא תצליחו לעצור אותנו. להיסטריה שלכם יש סיבה טובה. זה נגמר, הגז והנפט והפחם, וגם אתם שייכים לעבר. אז תזוזו הצידה, יש לנו מלא עבודה לעשות.